היא קשרה אליי אישה, אומרת לי, אני רוצה שתברך אותי שאני אזכה בעזרת השם להעלאה בדרגה, בעבודה. אמרתי לה, תגידי לי, את שומרת שבת? אומרת לי, כן, הכל בסדר אצלה. אמרתי לה, קדוש ברוך הוא קורא לך, אני לא יודע, תחשבי שנייה אחת מה קדוש ברוך הוא רוצה ממך. היא אומרת לי, אני כבר 15 שנה באותה עבודה ואני לא מתקדמת. אמרתי לה, תגידי, את הולכת לכיסוי ראש? היא אומרת לי, לא. אמרתי לה, יש לי רעיון. לכי, לא, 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 רק לא כיסוי ראש. אז אמרתי לה, או, אהבתי את הלא-לא הזה. נראה לי שזו הפתרון שלך בדיוק. כי אם זה קשה לך, זה אומר שעושה מסירות נפש. אם תעשי מסירות נפש, לרפות השם יתברך, הקדוש ברוך הוא רחום והחנון יעשה נגד הטבע בשבילך ואת תזכי שיעלו אותך בדרגה. תודה רבה, להתפלל עליי, תהיי בריאה. פק, לחצתי על האדום. זה נגמר הסיפור. עוד פעם, רבי משה אומר, ישמע, מקשרת עוד פעם, מקשרת עוד פעם, תביא אותה. כן, גברת, מה את צריכה? אתה סתם אמרת לי, אני כל השבת שמתי כיסוי ראש כל השבת ולא יעלו אותי בדרגה. אמרתי, מה נראה, שאלוקים עובד אצלך? מה זה, יש פה כפתור, את נוחצת, יוצא טיל אטום? תחגי, רגע, תני לי בורא עולם צ'אנס, תני לי הזדמנות, חגי, וואשו. אז היא אומרת לי, לא, זה לא עובד ככה. אמרתי, שנייה, חצי שאלה, במה את עובדת? אני יודע איפה היא עובדת? בחברת רפאל, איפה שעושים את הכיפת ברזל. זאת אומרת שהיא, בוקר טוב שהיא מגיעה, היא יוצאת עם ארגז 25,000. תן לי 25,000, אני אדבר ביידיש. 25,000 מקבלת, והיא בדרגה נמוכה. יש אנשים פה שעובדים פה מסכנים ברחוב, 7,000 שקל, הם אומרים, תודה רבה לבורא עולם. יש אנשים 3,000 שקל עובדים, 3,000 שקל הוא מקבל, תן לו טיפ 5 שקל, דרך נשיקה במצח. תגידי לי עכשיו, מה, זה הבעיה שלך, איך דבר, יש לי עוד בעיות בחיים. תני לי עוד בעיה אחת שיש לך. היא אומרת לי, יש לי שכן שמגדל טוקים, והטוקים עושים לי רעש. אבל תגיד, יש לך דירה? היא אומרת לי, כן. יש לך בעל? כן. יש לך ילדים? כפרה עליהם. יש לה הכל בחיים. אז אמרתי לה, שנייה, אני רוצה להבין, מה קשה לך בחיים? רק הטוקים והבוס שלך, נכון? היא אומרת לי, כן. אמרתי לה, תקשיבי טוב, את חייבת פסיכולוג דחוף. ככה אמרתי לה, תעצרי את החיים דחוף. כי אם את תמשיכי ככה, אלוקים ככה הכל, תיזהרי. יש לי ניסיון מר עם זה, מחברים שלי, שהיה להם הכל בחיים והם בחו, ואלוקים לקח להם הכל. אני אומר לכם, סיפורים עזועים. אמרתי לה, את נורמלית, 99% מהעולם, מהחברים פה, מחליפים אותך השנייה, משלמים את כל הכסף שיש להם בחיים, בשביל להחליף את, להחליף את החיים. בעל טוב, ילדים טובים, יש לכם עוזים את הראש, יש לכם שכנים, זה גם נס, יש אנשים שאין להם שכנים. איזה כיף לך. את מתלוננת? מה זה? איך היא מתלוננת ככה? אתה יודע למה? כי היא לא מבינה דבר אחד פשוט. הקדוש ברוך הוא נתן לך לברך, לא בשביל שאתה תקרא טקסט. תרגיש שאתה בר מזל. תרגיש, תודה רבה לך בורא העולם שיש לי מה לאכול. בחן, בחסד, ברווח, ברחמים רבים. לא מגיע לי לאכול בכלל. ואלוקים נותן לי. אני שמח, אני מאושר, טוב לי בחיים. זה בן אדם שהולך עם בורא עולם, הוא ייהנה מהחיים.